שלום, אני אלעד ויצמן, והיום אני אראה לכם איך הופכים לדי-ג'יי. כי אני הדי-ג'יי אלעד ויצמן, שלא לפני כמה ימים הפך לדי-ג'יי וניגן על גיטרות והכל באינטרנט, שזה אני, אלעד ויצמן. אוקיי, מה, כל מה שצריכים לעשות זה להוריד בכרום את האישום הזה. בואו אני אראה לכם, נכנסים לכרום. אצלי זה נותן כרטיסייה חדשה, פה למעלה אני שם לי את זה על יישומים. כשאלה היישומים שלי, הנה, בסדר? נכנסים ליישום הזה שהורדתי בחנות גוגל. תכף אני אראה לכם איך מורידים אותו. קודם כל אני אראה לכם אותו כי יש לו, אתם רואים פה עוד דברים נלווים. כל זה פשוט מוזיקה מהפכנית ויפה. טוב, אז בואו נתחיל. פה יש לנו סטופ ופה כאילו שזה חוזר על עצמו. אוקיי, זה מתחיל ככה. ככה מוסיפים תפילין, ככה הלאה. בואו אני אראה לכם תפילין מגניב. אוקיי. אוקיי, בואו נראה לכם עכשיו את זה. סתם הראיתי לכם הצצה לזה, עכשיו אני אראה לכם הצצה לזה. כל אחד שונה. רגע, לא. אוקיי, זה הצצה מזה. עכשיו משהו חדש. קוביית עיגולים יפה כזאת. תשמעו, אני אלעד הדי-ג'יי ואני יכול פשוט לעשות פה מלא דברים. אוקיי, אי אפשר לשנות פה רצפה. בואו נתחיל עם המסיבה. רגע. בואו תסתכלו. עכשיו אני אראה לכם משהו מגניב, צליל מגניב, שיש פה מהצלילים, למה מארבע, חמש צלילים האלה, הצליל השלישי. בואו נשים אותו. סליחה על הלאגים, חברים. טוב, בואו נשים את זה. בואו פשוט נוסיף צלילים ככה, כמו משוגע. די, בואו נראה לכם עכשיו את זה, ועוד קובייה מגניבה, אחר כך אני אראה לכם את הגיטרות, את הקהל של הדי-ג'אים, ואת המיקסרס, כאילו מיקסרים, אתם יודעים. פה אני אראה לכם יש משהו מגניב, אפשר לשנות רצפה למה שאתה אוהב, יאו, מן. טוב, בואו נשאיר את זה ככה. איזה מוזיקה, אחים שלי. רגע, אני בוא צריכים. יאללה, קצב ברזילאי, חברים. לא, רגע. 3, 2, 1 ו... עכשיו קצב ברזילאי. יואו, מן. כן, זה יפה, בוא תקום.
בול בשנייה הנכונה. מי לא רוצה כסף ברזילאי? יאה. 100. איזה יופי, עכשיו נעבור לפסנתרים היפים שלנו, אחר כך למיקס די-דיי. לא, אז לגיטרות וכאלה למיקס. מה זה? טוב, וזה לא נתרקם. זה הקטע עלוב. עכשיו אפשר להוסיף מקלדת. בבקשה, מגניב. אוקיי, בואו נראה לכם עוד דברים. יש לנו פה נשים לנו ככה משהו מפחיד. מוזיקת ערפדים. טוב, אתם רואים, יש פה ככה מיליון אלפים. הרבה, אין לי כוח להראות את כולם. רק אם יבואו לי כמה לייקים וכמה תגובות. עכשיו אפשר להוסיף דברים. סבבה, אני ממש מצליח לעשות פה מוזיקה. טוב, בואו ניגש לגיטרות שלנו, אנשים. היי, מתחילים עם הגיטרה הזאת. עכשיו אני יכול לנגן מזרחית. זאת I don't need to come from I don't know the long time. יש לי אפשרות לפחות על המיתרים האלה. לא, זה הכי יפה שזה ככה. טוב, על גיטרות זה קצת קשה, בוא נעשה גיטרת רוק ימן. Yes. אוקיי, נראה שכבר שומעים את זה מחוץ לאוזניות שאני שם, ברוב שזה חזק וצעקני. גיליתי פה את התו. מראה לי כאן בנקודות איפה אני... זה מראה לי כאן בנקודות איפה אני פורט. טוב, בואו נעבור למיקס, לדי-ג'יי. קוד ככה של הדי-ג'יי, מיקס 2 אני שם לכם. לא, קודם כל את מיקס 1. אוקיי, מיקס 1, הנה אנחנו מתחילים. יש לנו פה את הדבר הזה וכאן עוד דברים. טוב, בואו נוסיף סאונד. אוקיי. אני מצליח. גלים, יאה. יו, מנה. טוב, את זה ראינו, זה קצת משעמם. בואו נעביר לדבר הזה. אוי, החוש לי כואב, לא יודע למה. יאללה, קצב, כן, מן.
אני אשאיר לכם את זה ככה. רואים? בוא נשים את זה בסגנון האדום. יותר מגניב. נראה לי... על הקצה. רגע, בוא נשים לנו סטופ, גיליתי פה אצלי יפה. בוא נשים לנו את המיקס טיים שלנו, ככה נראה לכם דברים במיקס טיים. Yes, man. זה עם המקלדת. איפה עושים סטופ? הנה. אלעד ויצמן. בואו נביא לכם חוכמת רחוב. זה של הרחוב. עם המקלטת יפה. עכשיו נעשה לכם משהו של היפ-הופ ראפר. יודעים מה היפ-הופ ראפרי? זה צליל טוב. בואו נראה לכם משהו. Yeah. טוב, זה לא עובד שזה המכונת די-ג'יי הזאת. בואו נעשה לכם את העיגול. Yes. Yo, man.
מה, אבל מה זה? ניגון על קרטוני ביצים? מה? לא זה, הניגון על קרטוני ביצים. אוף, חכו רגע. נכנס לזה, ואז כזה יראו לנו פה ניגון על קרטוני ביצים. זהו, אז כנראה שזה משהו אחר. בואו נעביר לזה. אז ככה כאילו הופכים לדי-ג'יי בעיקרון. וכאילו נראה לי שאני שר. ומוסיף לעצמי סאונד של באה נושכת דבשת של גמל. אתם יודעים, כל הדברים האלה. יס! טוב, אתם רואים זה כאלה של רמקולים, אני לא מתעסק בזה. בוא נתחיל בהרגוע. כן, זה נעים לי. אוקיי, בואו נראה מה דבר אחד אחרון שנשאר לנו מן קפסול. מין קפסולה כזאת, מה שזה לא יהיה, אבל נראה לי נשאר לנו גיטרות. סתם עשינו... הגיטרות זה לא סתם. בואו נראה לכם אפשרויות לגיטרה החשמלית הזאת. וזהו, כאילו. יו, זה ממשיך! בואו נעשה את זה. זאת הייתה גיטרה, מה זה מגניבה עם כל מיני קולות רקע מגניבים. זה מהגיטרות המבאסות האלה, חלק לא, חלק הם כן, יהיו טופים. את זה לא ניסיתי דווקא. את זה נראה לי חדש, זה בסגנון הטוב. אוקיי, טוב, ברזיל טוב.
1, 2, 3, 4. אוקיי, בוא ניקח את הכספת הזאת. מגניב, זה נראה לי מגניב. כן, זה נראה לי גדול כזה. טוב, אז בכאן הסתיים סרטוננו של הדי-ג'יי. תודה רבה.